מעניין רק קצת אלתור. זהו, בקטע הבא הוא מברזיל. אז מברזיל אנחנו מכירים בעיקר את הסמבה והשב ועוד כל מיני. זה מצפון ברזיל, מוכר מאוד מאוד בברזיל, אחד הריקודים הכי מוכרים בברזיל, צפון ברזיל, אפורו, נקרא אפורו, מבוטא. זה גם מאוד... גם ריקוד בעיקרון שיפטר אצל העבדים, ואחרי זה אפשר למצוא את זה בכל ברזיל. מוכר אולי קצת יותר הבאיאנו, בתור מקצב, מבאיה, בצפון, וזה גם כן פורו די אבנגארד של הרמטו פסקואל, אחד המנחינים גם כן הגדולים של ברזיל, מכונה האיש של, של הצלילים. Thank you.
Thank you.